שלום לכולם, לכל חברי הפורום נדל"ן ארצות הברית. במסגרת כל ההכנות לקראת המיטאפ ב-14 לאפריל, אתמול נפגשנו עם המאמנת המנטלית, היום אנחנו נפגש עם יונתן ליפשיץ מסליו גרופ, היזם האמריקאי נקרא לזה, שקצת תכירו אותו קצת לפני, תוכלו לזהות אותו. הישראלי האמריקאי, תוכלו לזהות אותו קצת, תוכלו לזהות אותו בנטוורקינג קצת שיהיה לפני ולשאול אותו. ויונתן, בוא קצת תגיד לנו על מה יהיה לנו במפגש. אז קודם כל שלום לכולם, וגם ראיתי את הרעיון ואת השיחה הקצרה שהייתה לך עם מוריה אתמול, גם זה היה מעניין, מאוד מסקרן אותי לשמוע גם אותה. אז אני כבר 7 שנים עושה השקעות בארצות הברית, ובעיקר התמחיתי ביצירה של קבוצות השקעה, של בין אם זה סינגל פמילי, ועשינו כאלה למעלה מ-200 עסקאות, ובעיקר לרנטלים, וגם למולטי פמילי. אז אני אשמח מאוד לדבר ולספר לאנשים קצת על הניסיון שלי בדרך, איך עשיתי את זה, איך התחלתי למעשה ללא הון עצמי, ללא כלום, ובניתי קבוצות, וככה גם השקעתי בעצמי והגדלתי את ההשקעות שלי, שגיליתי דרך מעולה לעזור לאנשים להשקיע, אתה יודע, בדרך טיפה שונה, ועם כמה שפחות התעסקות, ונשמח לספר לכולם גם על כל הקשיים בדרך, כל הדברים שאפשר לעזור לאנשים כדי לדעת איך עושים את זה נכון, מאיזה טעויות אפשר להימנע וכדאי להימנע, כי באמת עם השנים שעשיתי במספר שווקים בארצות הברית, גם בג'קסונוויל פלורידה, גם ברוצ'סטר, גם בקליבלנד, גם בשיקגו, ואפילו עסקאות שאנחנו בונים בניו יורק, אז באמת המון המון ידע שחשוב לי להעביר לאנשים, כדי שילמדו איך לעשות את זה נכון וממה אפשר להימנע. בעיקר עם מידע לגבי ניהול של קבוצות למעשה. מה? אמרתי לגמרי. לגמרי, כן, נכון. יונתן, כמו שאתם רואים אותו, למה אני כל פעם בכל מפגש, בכל מיטה, בכל פורום, אני אומר, מי שיושב לידכם, הוא לא כמוכם, יש לו ניסיון או יותר מכם או פחות מכם, אף פעם אל תניחו שהקהל הוא הומוגני. הקהל הוא סופר הטרוגני, ואני אומר את זה מההתחלה, מהמפגש הראשון שעשיתי באוקטובר האחרון, גם בדצמבר, גם בפברואר, גם זה שפה יהיה, כל אחד בקהל הוא שונה. ובואו חושב לכם בן אדם ליד יונתן, הייתם אומרים, וואלה, בחור צעיר, 25, 24, מה? 27, בטח גמר עכשיו את הקורס, בא ללמוד. יושב פה למעשה מישהו שהוא בחזקת מטאור, עכשיו יונתן יגיד לי, יקרא לי את הראש, אבל עם ניסיון מאוד רב, הקהילה של רוברט שמין בוודאי מכירה אותו, בוודאי גם לומדה ממנו, גם לא מזמן, ולומדת אותו, מכירה אותו יותר, ותמיד אפשר ללמוד גם דברים חדשים. אז אתם מוזמנים, ויונתן יהיה שם, ו... 27 זה היה לפני 5 שנים, אני כבר... זקן במונחים של יזם נדל. אז בסדר גמור, אנחנו נראה אתכם ב-14, באמת נשארו באזור ה-12 כרטיסים ככה, תתפסו מקום, ויהיה סופר מדליק, סופר מגניב וסופר מדליק. יאשי יום טוב. יונתן, תודה רבה לך על הזמן שלך. אני נקטעת לי קצת, אבל... בסדר, תודה רבה, יונתן. ביי ביי לכולם.